שלום לכם חיילים יקרים, אנחנו נמצאים בפרשת בו. פרשת בו היא בעצם ההשלמה של הפרשה הקודמת. כולנו מכירים את המושג הזה של עשרת המכות, שבע מכות בפרשה הקודמת, שלוש מכות בפרשה הזאת, עד השיא מכת בכורות, שלאחריה לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ מרוב המהירות שהם יוצאים. וזאת הסיבה שבמעלה הדרך אנחנו גם חוגגים את חג הפסח. כמו שאנחנו יודעים, הזמן שזה קרה, זה היה בחודש ניסן, באביב. יש מצווה מיוחדת בתורה, כתוב שמור את חודש האביב. לעולם צריך לדאוג שפסח יצא באביב. אתן לכם דוגמה, למשל, הרמדאן, מכיוון שהשנה המוסלמית היא שנה על פי שעון ירח, אז השנה, אז הרמדאן מתחלף על כל השנה. פעם הוא יוצא בקיץ, פעם בחורף, פעם באביב. אצלנו זה מורכב. התוצר של השנה שלנו היא שאנחנו מוסיפים לפעמים חודש אדר, שני אדרים, וככה אנחנו תמיד מקפידים שה... אביב ופסח יהיו ביחד. יש לזה משמעות? ודאי וודאי. בחורף, בעבדות, במקום הקר, החשוך הזה, קורים שם דברים בפנים, כמו שעץ, מי מכם שמכיר קצת, רואה גפן בחורף, זה העץ הכי מת שיש בערך, אבל היא צוברת כוחות, נראית יבשה, כמושה. חסרת כוחות. מגיע האביב, כל הכוחות האלה שנבנו מבפנים, בחוץ, לא ראו אותם, מתפרצים החוצה. כל שנה, כל שנה העם הזה צריך לדעת שזה מה שהוא. זה נכון שלפעמים אנחנו נמצאים במצבים יותר נמוכים, מצבים שאנחנו נראים כאילו פסה מן העולם. היה לנו את זה, היה לנו הרבה גלויות, הרסו את ירושלים, שרפו לנו את כל הארץ הזאת. אבל בסוף, בסוף, בסוף מגיע האביב והעם הזה חוזר עקום על רגליו. הפעם הראשונה של זה, זה מצרים. שם התחלנו, ומשם זה ממשיך. הלאה והלאה והלאה. עד כדי כך שיש מצווה מיוחדת. אנחנו קוראים לה ליל הסדר. בליל הסדר אנחנו, שזה בעצם הלילה של עשרת המכות, זה הלילה שבו אנחנו מעלים על נס מצווה והגדת לבנך. צריך לספר את סיפורה של יציאת מצרים בכדי שנבין היטב מאיפה התחלנו, מה השורשים שלנו, ממילא גם מה הייעוד שלנו, לא נולדנו סתם ולא מתהלכים סתם. והדבר המיוחד, אולי הלב של ליל הסדר, זה לאכול מצה, מצד אחד, אנחנו יודעים, המצה, ביטוי לחוסר ההתמהמהות של היציאה ממצרים, אבל יש עוד מצווה. אוכלים מרור וקורבן פסח, שבית מקדש קיים. מרור, מערבבים אותו ביחד עם הסמל של החירות, של הקורבן. מרירות וחירות כל שנה. החיים שלנו, גם כשאנחנו שואפים לחירות גדולה מאוד, החיים שלנו הם חיים שתמיד מורכבים משאיפה לחירות, והנכונות בדרך, לצערנו הרב, הנכונות בדרך לשלם מחיר בשביל החירות הזאת. לפעמים מרירות גדולה. לצערנו הרב, במלחמות ישראל נפלו לנו בנים. בין המלחמות נפ, נפלו, נפצעו, גם בעמוד ענן נהרגו לנו שני לוחמים, נפצעו בחורים, חיילים. ברור שזה מריר, אבל זה איך ביחד. עצמאות, חירות, עם מרירות, סמל, סמל גדול. הביטוי הגדול הזה שלנו ביציאה ממצרים צריך לדמיין את הדבר הזה. כל אחד לוקח לו שקית קטנה והולך לדרך. הוא לא יודע לכמה זמן, הוא לא יודע מה יהיה לו, הוא לא יודע מה מחכה לו. ובכל זאת יוצאים שוב, אם אנחנו רוצים להיות שייכים לאקסודוס הזה, לגאולה הזאת, מה שראינו בתחילת ספר שמות. זה מחייב הרבה מסירות. אני זוכר מהסיפורים של ההורים שלי, סיפורים של הרבה אנשים שהגיעו לארץ עם מזוודונת קטנה. ומה עם כל השאר? איפה כל השאר היה? השאירו בפולין, השאירו בגרמניה, השאירו במרוקו, השאירו בשוויץ והשאירו בתימן. בלב שלם באו, אמרו, לזה אנחנו שייכים. הגיע הזמן, והנה אנחנו כאן. המסירות הזו בנתה לנו את הארץ. יהיה שבת שלום וכל טוב.